היי אמא, תכירי, זאת נויה. נויה הולכת לבית ספר, ובבית ספר לפעמים יש ילד שמציק לו, בני הוא ילד, הוא מציק לילדים, ומסכנה שלנו, נויה לא יודעת מה לעשות איתה, כי אמא שלה לא טרחה ללמד אותה להגן על עצמה. ונויה שומעת הכל בבטן, כמו הפרפר הזה. וכואבת לה אחר כך הבטן ולא רוצה ללכת לבית ספר, בגלל זה. אבל למזלנו, בבית ספר יש לא רק נויות, יש גם יוליות, שהאימהות שלהן לימדו אותם להתמודד עם כל מיני בנים שמציקים. ויוליה תמיד יודעת לחזור למקום שלה, להיות עמוד שדרה חזק, ולא משנה מה בני אומר, היא יודעת מה היא שווה. היא יודעת להגיד, היי יו, אתה, זוז ממני. אמא שלי לימדה אותי מי אני. ואני לא מאמינה לכל השטויות שאתה אומר, שאני שמנה, שאני מכוערת, שאני טיפשה, כי אני יודעת שאני חכמה, יפה, ובדיוק בגוף המתאים. כי אמא שלי יודעת, יש לי חוסן חזק, ולא משנה כמה יטלטלו אותי, אני תמיד אחזור למקום. וכשאני אהיה אישה גדולה ובוגרת, אף אחד לא יוכל עליי, כי יש לי חוסן. ובמדינה שלנו צריך חוסן. אז אמא, אם את רוצה לגדל ילד עם חוסן, דברי איתי.